אנחנו בעצם איזה מין ניצוץ שלצערי אחד ל-40 שנה מתעורר, הוא נוצר והוא קם ב-2002 והקואופרטיב הזה עוסק בשלושה תחומים: שמירה, אבטחה, ניקיון וגינון. אז כמה מילים על שומר ישראל ואחר כך אני אספר קצת איך הוא במבנה הארגוני שלו, אבל אני רוצה להגיד לכם כמה מילים על הענף שלו, שהוא בעיקר היום עוסק בשמירה, אבטחה וניקיון, ועל התחרות פה וכו'. אם היום לצורך העניין היו קמים קבוצה של אנשים שאתה אומר בוא נקים בנק, כמה בנקים יש בארץ? 10? 8? משהו כזה. זה תחרות, אבל תחרות קטנה. ענף השמירה, שזה ענף שיש בו, שהוא נותן שירותים, בסבירה של 31 לדצמבר 2004 ברשם החברות, ברשם במשרד המשפטים, קריאות השמירה, יש 480 חברות. תראו לעצמכם תחרות בין 480 חברות. כל הצעת מחיר שהם מגישים, 480 אחריי. זה הענף וזה המקום שנשפך אליו קואופרטיב שומר ישראל מ-2002. ענף השמירה והאבטחה בישראל צבר תאוצה בייחוד בשנים האחרונות. בעקבות המשבר הביטחוני בשנת 2000, אם אתם זוכרים, נוצר ביקוש גבוה גדול מההיצע, דבר שגרר אחריו תופעות מסוכנות של עובדים לא מיומנים ונוצלים, חוסר אחריות של מעסיקים שביקשו להגדיל את הרווחים שלהם תוך סיכון ביטחונם של האזרחים. היום אגב בענף מועסקים, למרות הירידה החדה בענף, בערך כ-100 אלף שומרים, מאבטחים. בניגוד למדינות מתוקנות ומודרניות, המקצוע השמירה והאבטחה מוגדר בתחתית סולם טבלת המקצועות המועדפים. דווקא בישראל, שבה המתיחות הביטחונית הולכת וגואה משנה לשנה, השכר המוצע לעובדים שאמורים לדאוג לביטחוננו בכל מקום שאנחנו מבקרים, בקניון, במכללות, בבתי ספר, הוא זעום. תנאי עבודה מחפירים ולרוב המועסקים בו אנשים לא מקצועיים וזמניים. שומר ישראל הוקמה כדי לשנות את תמונת המצב העגומה ולהוכיח כי ניתן לבצע את הדברים בצורה שונה לגמרי. האגודה השיתופית שומר ישראל נוסדה בשנת 2000 ומיסודה של ההסתדרות החדשה ומרכז הקואופרציה בישראל. חברים מכל חברי הארץ התאגדו יחד במטרה להקים את הקואופרטיב בענף האבטחה והשמירה היחיד בארץ, שיקפיד על מקצועיות ואיכות מחד וידאג לתנאי העסקה וביטחון כלכלי לעובדיו. בימינו מאבטחים בישראל עובדים בתחושת אי ביטחון גבוהה. בכל 9 חודשים לערך המעסיק מפטר אותם כדי למנוע עלויות תנאים סוציאליות שנצברות מהחודש העשירי, ה-11 וה-12, מה שנקרא חופש, הבראה, פיצויים וכו'. אין ספק שתחושת המאבטחים בעקבות החוסר ביטחון הזה מקרינה גם על אופן עבודתם. זה אני יכול לומר לכם בוודאות. החברים בשומר ישראל הם בעלי מניה באגודה, ולפיכך לכל אחד ואחת מהם יש אינטרס מובהק להקפיד על איכות השירות והמקצועיות ברמה גבוהה, תוך עמידה בסטנדרטים בינלאומיים. האגודה השיתופית עומדת בכל האישורים המקצועיים הנדרשים על פי חוק במשטרת ישראל לכל המשרדים הממשלתיים. ברשותה רישיונות, נשקים, אקדחים, מגנומטרים, כל ציוד לבצע משימות אבטחה שונות. האגודה מנוהלת על ידי מנכ"ל מקצועי, היא בוחרת את נציגיה להנהלה מבין החברים בשיתוף נציג הסתדרות ונציג מרכז הקואופרציה. זה פחות או יותר מה שאנחנו היום יכולים להגיד בצורה כללית על שומר ישראל. אני אתחיל מלמעלה מההנהלה, מהדירקטוריון נקרא לזה. בהנהלה של שומר ישראל יש 7 מקומות. 4 מהם זה השומרים, זה המאבטחים, חברי הקואופרטיב. כל ה4 האלה נבחרים בתוך האספה הכללית שבוחרת את הנציגים שלה להנהלה. אחד מהם, שתדעו רק, הוא יושב ראש. וכמובן אחד מהם הוא בעל זכות חתימה, ולכל אחד יש חלוקת תפקידים. 3 המקומות הנותרים זה 2 נציגים מההסתדרות ומרכז הקואופרציה. הם הגופים המלווים שיזמו ביחד עם העובדים את ההקמה של שומר ישראל. שומר ישראל היום מעסיקה קרוב ל-120 עובדים בכל רחבי הארץ, ממצפה רמון עד חיפה. אנחנו גם עבדנו לאחרונה באזור הקריות ונהריה. מתוך ה-120
העובדים שנמצאים בה, יש לנו 50 חברים שהם בעלי המניות. זה אגב כמות החברים והמייסדים שהוקמה מיום 2002. כל אחד מהחברים האלה נמצא בעמדת עבודה. כל מי שיש לו תפקיד נוסף, חבר ועדת ביקורת, חבר הנהלה, הוא עושה ובא, עושה את עבודתו מעבר ולא במקום. וזה בהתנדבות כמובן בחלק מהעבודה שלו כנציג שבחרו אותו. המבנה של הקואופרטיב הוא בדיוק כמו של חברה רגילה. עליי הטילו את המשימה, אני מנהל את העסק הזה כמו חברה לכל דבר. יש הכנסות, יש הוצאות, יש תזרים מזומנים, יש בנקים. המחזור של האגודה בשנת 2002 היה אפס, עד שנת 2004 לא היו עבודות. בשנת 2004 עד היום אנחנו גדלנו במאות אלפי אחוזים. המחזור היום השנתי עומד על 5 מיליון שקל, כשההזמנות שלנו לשנת 2006 מוכפלות ל10 מיליון שקל במכרז של מוסדות חינוך. ואנחנו היום במשא ומתן עם רשויות מקומיות בהזמנות עבודה להכפיל את עצמנו ב-2006, לסיים את 2006 רק להזמנות האלה בהיקף של 10 מיליון שקל. ואני אומר לכם שבשנת 2004 אנחנו היינו בגירעון של 300,000 שקל, לא בתזרים, אלא בסוף שנה, בתזרים הרבה יותר גרוע. והיום ב-2005 אנחנו נסיים אותו עם עודף, קרא לזה ילד עודפים, אנחנו קוראים לזה חלוקה לרווחים, לעובדים. מעבר כמובן לתנאים הסוציאליים, אני מעריך שיהיה גם רווח ועודפים לחלק, אני מעריך. בד בבד אנחנו גם רוכשים ציוד, רוכשים ציוד יקר, שקים וכו', זה לא כך פשוט. בכל קואופרטיב, גם אצלנו, יש תורה, שזה נקרא תקנון. לפני שמקימים את הקואופרטיב, או במקביל להקמה של קואופרטיב, אגב, קואופרטיב מוקם, עבודה שיתופית, הלשון העברית, מוקם כמו חברה, חברה ברשם החברות, עבודה שיתופית ברשם האגודות. ממש, לכל דבר בעניין. צריך להקים תיק במס הכנסה, לבחור רואה חשבון, ולעשות פעולות כמו כל חברה, לפתוח חשבון, להפעיל את כל המערכת. באותה נשימה צריך להקים את התקנון. בתוך התקנון, כמובן, יש את המטרות של הארגון הזה, לאן הוא הולך? איזה ענף הוא בחר? מה הוא הולך לעשות בענף הזה? תקנון קם במטרה להגדיר את הסמכויות של כל הוועדות, ההנהלה וכו', והוא בעצם התורה של העסק הזה. אני, עוד מילה אחת, גם כשהולכים להקים צריך גיוס הון, וצריך לדעת לגייס את ההון. אם זה אגודה שיתופית, אז החברים צריכים לדעת. כל אחד שווה, כאילו, מחליטים, מניה עולה X כסף, כל אחד שהתארגנו 10, 50, 100, מביאים את כל הכסף. זה בעצם ההון ההתחלתי שלך. בשומר ישראל, אנחנו הקפדנו ליצור קודם כל, חוץ מהעבודה, כי כל אחד בבוקר הולך לאתר שלו ועובד ועושה את העבודה שלו, ליצור רשת תקשורת, רשת שיוכלו לדבר ביניהם. אנחנו רכשנו לכל החברים פלאפונים, שכל אחד יכול לדבר עם החבר שלו, עם המשרד, עם המנכ״ל, עם המזכירה, עם כל הצוות שלי, בחינם ועל חשבון העבודה. טלפון נייד שהוא עושה קשר שהמטרה שלו בעצם לגרום לכולם להיות ביחסים, לא להתנתק. תראו חברים, יש חברי קואופרטיב במצפה רמון ובחיפה, כל האורך, והקצה. חייבים להיות בקשר, חייבים לפעול אחד מול השני. ב-24 ליולי יש אספה כללית, ב-15 ליולי אנחנו עושים ערב במסעדה, שכל הערב הזה ממומן בעצם מהרווחים או מהכיס של החברים, שבאים עם האישה למסעדה ומדברים ונפגשים. זה חלק מהדברים שאנחנו עושים. החלקים האחרים זה כמובן, אנחנו הקמנו קרן הדדית להלוואות, קרן עזרה וסיוע למקרים מיוחדים. יש ועדה שלמשל מישהו נקלע לבעיה, הוא לא מסוגל לשלם את המשכנתא שלו, בתקנון רשום שאפשר לקבל הלוואה, אבל לא מספיק סמכות של המנכ״ל והישירות לתת עד 1,500 שקל נגיד הלוואה, אבל הוא רוצה 10,000. יש קרן מיוחדת שלוקחת את המקרה, מטפלת בו, מלווה אותו, הולכת איתו לבנק, יש לו ערבות, והוא משלם את זה דרך התלוש. כמובן שהוא מתחייב להיות חלק פעיל, עובד, עושה את המטרות שהוטלו עליו. יש
אני אספר לכם מקרה שלפני חודש פנה אליי חבר קואופרטיב שהוא לא צעיר, הוא עובד אצלנו מהיום הראשון, שהבן שלו עבד אצלנו, הוא היה שכיר, הוא לא היה חבר, והוא פתח עסק, והוא ביקש מאבא עזרה, הוא ביקש להפחית את השעות שלו, שזה מנוגד לכמות מסוימת, המינימלית, ומנגד לבקש עזרה, סיוע, לעזור. אנחנו לא נפלנו מהכיסא, אנחנו באנו, בדקנו, ראינו מה אפשר לעשות, איך אפשר לעשות, איך אפשר לעזור, כי הוא... זה שלו. זה הסיפור, הסיפור כל הזמן, אני מנסה להסביר לאנשים בחוץ, כשאנחנו מוציאים הצעות מחיר, ואני תכף מדבר על הכסף, זה של השומרים, זה השומר שיושב אצלך בפתח, אתה תראה אותו יותר לבוש, יותר מסודר, יותר קפדן, עושה את העבודה יותר טוב, אני לא אומר מכל השומרים, אבל לפחות בראייה שלנו, הוא יותר מרוצה, והוא לא יפוטר עוד 9 חודשים. הוא לא ילך הביתה בגלל שלא רוצים לשלם לו תנאים סוציאליים. אתם יודעים מה זה עובד? שקם כל בוקר, 5-6 שנים בענף, כל 9 חודשים עובר חברה, כי אין לו לאן ללכת, הוא צריך להתפרנס, ואין לו יום אחד חופש. אין לו יום אחד חופש, הוא לא יכול לנצל, עובדים עליו. אין לו יום אחד הבראה. מה זה קרן פנסיה? הוא רוצה לנו ש... אני תכף אדבר, איזה קרן פנסיה לך הוא חולם? הוא רוצה להגיע למשהו, שלא לדבר על השכר שתקוע בשכר מינימום, שהם מוצרים. המעסיקים האלה, חלקם, לא כולם, מוצאים כל מיני דרכים יצירתיות, איך להוריד ואיך לסדר את זה ככה, שבתלוש יראה שכר מינימום, בפועל, משהו אחר. זה לא כך פשוט. לא כך פשוט, בעניין ששאלת, לגשת להגיש הצעת מחיר. מה אני מגיש? אני מגיש הצעת מחיר, אני בפנים מכניס את כל העלויות של העובדים, אני לא יכול לכם. רק קבלן פרטי אומר, אני אפטר כל 9 חודשים, אני חוסך, אני אתחרה בו. קשה. זה עלות שלו יותר מבט. והיום, חבר'ה, ה5 מיליון שקל שיש לי היום בתוך המערכת זה לקוחות פרטיים. אין לי לקוח אחד מוסדי. אני עובד עם רשת לבדתה, עם רשת קלאב מרפי, עם רשת קאנטרים, עם רשת של בתי קפה. אני עובד עם עמל, אני עובד עם כל מיני גופים שלא קרו לי בגלל מכרז וגם בגלל תחרות, אבל לפחות בוא נגיד שהצלחנו בדרך לא דרך, כמובן קודם כל הבסיס של שכר העבודה פלוס התנאים הסוציאליים נשמרים, כל השאר אפשר להתווכח בראייה שלי, כל השאר אפשר להתווכח, אפשר לבוא להגיד שמה התקורה הזאת אני אוריד, אני לא אחשב את הנשק, אני... איזשהו, אבל העובד הוא קודם כל, וזה לדעתי המהות של העסק. הלקוח לא מעניין אותו אם בקצה יש קואופרטיב, אג'נדה חברתית. אתה אמרת שיש 50 שהם חברי עבודה והשאר מסתירים, יש הבדל בתנאי התעסוקה של הסנאים? על פניו אין הבדל בתנאי התעסוקה. יש הבדל כמובן בתגמולים. התגמול הראשון שסיפרתי עליו, זה קודם כל בתנאי העסקה, שמירה על זכויות העובד, בכלל אין הבדל, כולם חופש, כולם עברה, כולם שווים. יש, קודם כל בקואופרציה, שזה המילה שוויון וכו', אם השכר במצפה רמון, אני צריך להעלות את השכר לחבר, אני מעלה את זה עד חיפה, לחברי קואופרטיב, כי זה השוויון, אסור שיהיה מצב כזה. בוודאי כשמדובר בשכירים, השכירים לא יותר נחותים, הם פשוט לא נהנים מכל הדברים שיש מסביב. אבל הם לא ייהנו מרווחים, מחלוקת עודפים שקראו לזה, מפלאפון שיש לו, מכל דבר שאנחנו יוצרים עבורם. התנאים מעבר לתנאים הסוציאליים, אנחנו משתדלים להביא להם משהו מעבר למה שקיים. מה שלכאורה יכול להיות היום טריוויאלי, לקבל חופש עבורה, פיצויים וכו', זה בענף הזה אין את זה. אין. ודאי, אין, בהעסקת עובד אין הבדל, אנחנו לא רואים פה צבעים. בתנאים מעבר, ודאי, בעל המניה צריך ליהנות. מניה עולה בהקמה, עלתה 500 שקל דמי רישום ו-3,300 שאנחנו נותנים לו הלוואה. תבינו את הדרך, הדרך היא שאפילו הוא משלם אותה ב5 שנים, ב-55 שקלים, לכל אורך התקופה. כשהוא מסיים, הוא בעל מניה לחלוטין. גם, וזה לא יהיה ב-50 הבאים, או ב-51 זה לא יהיה כך. המניה תהיה יותר מעורכת, כי העבודה מעורכת ביותר כסף.